שעדיף שתחכו בחוץ. ראיתי, הקפיאה הכל מסביב. אבל... או, באמת, זה ארמון ענק מקרח. קרח אצלי זה חיים. ביי, סבן. גם אתה. אוקיי. שלך הוא ארנדל. הוא של שתינו. לא, כאן אני אמורה לחיות. זהו, להיות לבד כל החיים? זה. רגע, מה זה היה? אולף, אני אוהב להיות מחובק! אולף? יצור חי, אולף? יכול להיות. ילדות. כן. איזה, היינו כל כך קרובות. נוכל לחזור לזה עכשיו. לא נוכל. איזה חכי. לא, אני רק מנסה.